וכשהוא רואה כל אחד ואחד בשלמות, הוא עושה איתו רק טוב. אין טעויות בעולם הזה. תהיה באמונה שהשם בך עושה רק טוב. ותהיה סבלני, אתה תראה באיזה שלב, אתה תבין את הטוב מכל מה שעובר עליך. אין דרך אחרת חוץ מה שאדם חייב לעבור איזה שם סוג של יסורים. כל אחד לפי השליחות שלו, והייעוד שלו, והתיקון שלו, כל אחד. השם עושה רק טוב, אם תראה או לא תראה, זה תלוי בך. כשאדם לא זוכה להחזיק באמונה, הוא חולק על השם. כל אחד מה שצריך לעבוד, חייב לעבוד. לכן כשאבינו כותב, כותב מרן, שאדם יודע שכל מאורעותיו הם תרומתו, זאת הבחינה אם אין עולה במעלה. תחזיק באמונה, אתה תראה שהכל טוב. אמונה או גיהנום, כי בלי אמונה חיים גיהנום. או אמונה או דיכאון, ועם אמונה שמחה וביטחון. העיקר שתאמין שהשם אוהב אותך.